אנחנו נמצאים עם טהוניה לרעיון קצר לפשן ישראל. אהלן טהוניה, מה שלומך? אהלן, מה נשמע? ברוך השם, מה שלומך? בסדר, חזרת לכותרות. מה זאת אומרת? לא יודע, דיאגנו. חזרתי לכותרות, זה נשמע כאילו מתתי וחזרתי לחיים ואז פתאום אני... לא, לא, אתה יודע? פעם אתה בכותרות ופעם אתה לא בכותרות. ראינו את הסרט עם המשפחה וראינו... זה הכותרות הטובות, אני בכותרות הטובות, לא בכותרות הלא טובות. והיית עם... עם אמא שלי ואחותי ואצל רפי רשף, נכון. והיה לך שער במנטה עכשיו. נכון, יש לי שער, זה חודש הזה, נובמבר. ומאסטר שף. היום, 9:15, בדיוק עכשיו התחיל. נו, אז כאילו אני שנתיים לא שמעתי ממך. אתה יודע, כשאתה נכנס לתוך העולם הזה, כולם חושבים שהוא נורא נוצץ והוא מדהים והוא זוהר והכל בא בקלות והכל. ויש רגעים שאתה נשבר.